אסור לדבר בזמן שאני מקדש, בסדר? אסור לדבר בזמן שאני מקדש. יש כיפה בשביל הילד. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. שמוליק, אבא פה. שמוליק. אתה יכול להגיד לי מה היה פה? היה כל פיגוע עכשיו בקפה גוטיים. חבר'ה! יש מרכזי מידע. אתה יכול להגיד לי רשימה? למה את ככה? חמוצה מצוברחת ומאשר מכל שנייה, מה קרה? שמתם שאתה היחידה פה בכיסוי ראש. יש מיכל. מיכל, יש לך משפחה. יש לך בעל, יש לך ילד, יש לך בית. את לא יכולה להסתובב בלילות כמו זונה. מספיק. לא יכולה להודיע שאת לא... איפה היית בכלל? איפה? איפה היית?